שלום לכולם. לא לקחתי שום דבר שם הריקוד, שר אורי פיימן, רגל ימין קדימה לכיוון ההתקדמות. לאט, שתיים. שלושה צעדים פונים. רוורס שלושה צעדים, תימני ופונים קדימה לכיוון ההתקדמות, שלוש מתקדמים. סיכול בימין לפנים וסיכול בשמאל לפנים, סיכולים קטנים עם משיכות לכיוון ההתקדמות, משיכות קלות. ימין, שתיים, שלוש. ושמאל, שתיים, שלוש. בואו ניקח מההתחלה עד לפה, לאט ושתיים. וימין, שתיים, שלוש. פונים, רוורס, שלוש. צעדה תימנית פנייה. קדימה, שתיים, שלוש. סיכול מושכים. סיכול בשמאל וסיבוב שלושה צעדים. ממשיכים בשמאל, שלוש, על קו המעגל. ופה אנחנו מתחילים ארבע תימניות. צעדה תימנית, עולים. צעדה תימנית, יורדים. תימנים ציר, עוצרים. ולאחור, צעדה תימנית, כשהפנים לכיוון ההתקדמות. שוב, ארבע תימני. צעדה תימנית, עולים. לאחור תימני, יורדים. ימין, סיבוב, שלוש, פנים לכיוון ההתקדמות. ולאחור, תימני. ממשיכים. שני עקבים, קדימה, הצידה לאחור, הצידה לפנים, וסיבוב ארבעה צעדים, וכל החלק הראשון מההתחלה פעמיים. ימין ושמאל, שלוש ופונים, שלוש לאחור, צעדה תימנית פנייה, קדימה שתיים שלוש, סיכול בימין, סיכול בשמאל, סיבוב שתיים שלוש, שמאל שלוש קדימה, ארבע תימניות, יורדים, ציר, לאחור, עקבים, ימין ושמאל, מושכים, מסיימים, סיבוב, ארבעה צעדים. קטע מעבר, על ימין עלייה, עלייה, מים מים, שיה, סיבוב, שלושה צעדים, חוזר פעמיים, על ימין, סיכול חילוף מתקדמים שיה, סיבוב, שתיים, שלוש, פנים למרכז, נכנסים לפזמון למרכז המעגל, שני עקבים. סיבוב בימין, שלם שלושה צעדים, וסיבוב בשמאל, שלושה צעדים, כפיפה לפנים ולאחור, עם חיבוק בצד שמאל. בואו נעשה את זה שוב. פנימה, פזמון, עקבים. אחת, בשתיים, סיבוב שלם אחד, שמאל סיבוב שני, כפיפה קדימה ואחורה. פעם שנייה נכנסים שוב עקבים, כפיפה בימין, פונים שלוש, ארבע שעייה, שמאל, כתף שמאל החוצה, יוצאים, אחת לאחור, אחת לפנים, סיבוב שלוש, עוצרים עם משיכה קלה שמאלה, וכל הריקוד מההתחלה. בסיום, הפזמון חוזר פעם שנייה, מהקטע מעבר, עלייה וסיבוב, וכל הריקוד ביחד איתכם. כשעזבתי אותך נסעתי לי לדבריה, כמו בחורף של מלחמת המפרץ, והופעתי לבד, רציתי רק למות, המילים איתו את כל המשמעות. אם לומר את האמת, הייתי די הרוס, הרוס כמו הפיאסטה הירוקה. בנהגתי לבד ברחובות של חיפה, לחפש אותך מתחת לחופה, ולא לקחתי שום דבר, לא לקחתי שום דבר, השארתי לך את הכל, גם את הלב שלי, שהיום אני לוקח חזר. כשעזבתי אותה רציתי רק לנוח, הרצפה הייתה קרירה ומרגיעה,
ושמעתי צעדים במסדרון. ולא לקחתי שום דבר, לא לקחתי שום דבר, והשארתי לך את הכל, גם את הלב שלי, שהיום אני לוקח חזרה. שהיום אני לוקח חזרה.